וואו, אתם לא מבינים איזה אפ שהפסדתם כרגע. אני קצת מבין. שמעת את אופר מתעטש? לא, עדיין לא. כשאופר מתעטש, ההאקר הסעודי שהוא עצבן מרגיש את זה. הבנתי. וואו, יש לי גם כן חבר שבהרצאות באוניברסיטה היה, כשהוא היה מתעטש, כל השיעור היה נעצר, והמרצה היה מסתכל עליו, ושואל אותו אם אפשר להמשיך. אז בתור מי שהתעטש, אפשר להמשיך? אפשר להמשיך. ברוכים הבאים לגיימפוד, הפודקאסט של לוגו משחקים גיימפד, אני דן זרמן ואיתי. ליאור שריד. שקד זרמן. ואבישי רויטבלט. אז, את שקד, מיטב הצופים שלנו, כל החמישה מכירים כבר, כי היא התארחה פה לפחות פעמיים. You can go! פעם אחת יותר ממני. רגע, פחות אחד, כי גם אני אחד מהם. זה נכון. רגע, אתה מכיר את שקד בעצם. לא הרבה, אבל זה פחות אחד. Yes, we go way back. כן, את ליאור אף אחד לא מכיר, אז ליאור, תציג את עצמך. בן כמה אתה? מאיפה אתה בארץ? אני ליאור שריד. מה הצבע האהוב עליך? הצבע האהוב עליי הוא ירוק בדרך כלל, כשאני מחליט. אני מראשון לציון, בן 18, ואני משחק באינטרנט בדרך כלל. אני נהנה מטים פורטרס, הליכות על החוף ודוטה. הליכות על החוף תוך כדי דוטה? אני לא מכיר את המשחק הזה, הליכות על החוף פשוט, איזה לבל אתה שם? הליכות על החוף זה המשחק הזה שבו מוצאים בחורות או משהו. זה כמו פוקמון, אתה הולך על החוף ואז כאילו יש לך בחורה רנדומלית, תוקפת אותך. הווילד צ'יק אפירס. כן. אז תראו, אנחנו כינסנו כאן את שקד וליאור, ואבישי פשוט נדחף, כי מה לעשות, אנחנו לא יודעים איך להיפטר ממנו. שניכם שיחקתם בדוטה 2 בטא, שזה מתחרז. אז זה מגניב. אבל בואו נתחיל לדבר על Star Wars The Old Republic, כי זה הדבר שהכי מעניין את כולם בעולם. זה משחק הבית של הבלוג הזה. כרגע. כמעט. איך Left 4 Dead ופורטל וכל דבר אחר שוואלב הוציאו? אולי זה יכול להשתחל שם בזה. כן. זה במקום, תראה, זה משחק שאנחנו מאוד אוהבים בבלוג, בהתחשב בעובדה שאף אחד מאיתנו לא משחק בו, וכנראה לא נשחק בו אף פעם. כן. זה נכון. אז שקד, ספרי לנו על Star Wars The Old Republic. אם תוכלי להפסיק לרגע להזיל ריר בשביל לספר לנו על Star Wars The Old Republic. אני לא, אני פשוט חושבת על הדמות שלי ואני פשוט כאילו לא יכולה להפסיק להזיל ריר. היא מהממת. אוקיי. This is like the best game I ever played. לא ברצינות. קודם כל אני רק רוצה לציין שהתחלתי לשחק את זה. הפעלתי את הסאבסקריפשן שלי כשהייתי חולה, וזה פשוט כל כך טוב להשיג MMORPG כשאתה כל היום רובץ בתוך החרה של עצמך ופשוט יכול לעשות רק גיימינג בלי שיהיו לך על זה. תמשיכי. כן. No, don't go there. Don't go there. אוקיי. הדמות שלקחתי היא ג'די נייט למען הסר ספק, אני לא לקחתי לא סמגלר, לא anything. יש לי שתי דמות, יש לך פסיד אחת. את מיעוט, לא? מה, למה אני מיעוט? כי לא יודע, אני קראתי איפשהו שבקושי יש ג'דאים והכל סית מנצחים וכולם לא, אני, סליחה, אוקיי, תיקון, יש לי דמות אחת ברפאבליק, הדמות הראשונה שלי היא הייתה בסית, שהיא הייתה סית אינקוויזיטור, שלמי שלא יודע, זאת אומרת, אני לקחתי פשוט דמות עם דאבל לייטסייבר, דאבל בליידד לייטסייבר, זה נהדר, זה מדהים, אתה מתחיל ב... בתור ג'די אתה מתחיל את האימונים שלך עד רמה 10, שזה נותן הצגה מאוד טובה לעולם. אתה בערך עד רמה 10 בכלל לא יוצא מטוטוריאל ארוך כזה. זאת אומרת, זה לא באמת טוטוריאל, אתה יכול גם לעשות את זה עם עוד אנשים, אבל זה נותן משהו כזה, כאילו להתחיל את המשחק בצורה כזאת, שאתה יכול יותר להשתקע בצורה יותר נוחה. אני חושבת שכאילו, מוגנת. אם ישאלו אותי... הוגנת, אני חושבת שאם ישאלו אותי איזה טוטוריאל הכי טובים שעשיתי, אז Star Wars The Old Republic יהיה אחד מהם. כי זה באמת משהו מאוד מעניין. הסיפור גם של הסינגל פלייר הוא מאוד, בינתיים הוא מאוד מעניין, הוא מאוד כיפי, גם לסיץ וגם לרפאבליק. עכשיו זהו, הקטע הזה עם הסינגל פלייר. ברגע ש... הקטע הזה עם הסינגל פלייר, ב-MMORPG. כן, כן. זהו, שמענו על זה הרבה לפני שהמשחק יצא. אני פשוט, כמה טוב זה עובד. אז זה שיש לך כאילו, לפי מה שאני ראיתי קצת בחמש שניות שראיתי אותך משחקת בזה, אז יש את הקטע הזה שאם את נכנסת לאזורים מסוימים, אז את, כאילו יש מחסום כזה שעובר, מראה שאת עוברת לאזור שרק הוא אינסטנס רק שלך. נכון. זה עובד טוב.
אין לי דרך אחרת לנסח את השאלה הזאת. זה עובד מצוין, אגב, אתה יכול, זאת אומרת, זה לא חייב להיות דווקא רק אני יכולה לצרף עוד אנשים שיהיו איתי בפארטי ויעזרו לי לעשות את הקווסט הזה. זאת אומרת, אם אנשים סיפור... אתה יכולה לצרף מישהו בדרגה פי 3 יותר גבוהה ממך ואז לעבור את הקווסט ממש בקלות? כן, אבל אין לי שום רצון לזה, כי אז אני אקבל אקספיריינס ממש נמוך לכל אויב שאני ארוג. זאת אומרת, יש הרבה כבר נתקלתי בכמה קווסטים שפשוט הביאו רמה הרבה יותר גבוהה ועשו לזה רעש, אבל זה קצת מעבד את הפואנטה שלו בעיניי. זאת אומרת, אני לקחתי את העניין של הסינגל קווסט לעשות אותם ברגע שאין הרבה אנשים מחוברים ופשוט בא לי לשחק לבד. כי זה נחמד, כי זה אתגרי, וזה נותן ערך מסף למשחק, אתה לא צריך להיות... אז כאילו לא מעניין אותך לשחק בסטאר וורס דה אולד ריפבליק, מעניין אותך לשחק בג'די אאוטקאסט, תכלס. לא, מה פתאום, אני גם נהנת לשחק עם עוד אנשים. אל תשלול, אני רק אומר שיש שני צדדים למטבע, עידן. מה שאתה לא תוכל להבין את פעם. אצלי הכל מאוד שחור ולבן. או שאת אוהבת את זה, או שאת אוהבת את זה. אני הבנתי שהסלינג פוינט של המשחק הזה מעל World of Warcraft, זה שהכל שם מדובב, כאילו, ומתוסרט יפה, כמו משחק של ביואר אמור להיות. זה, כאילו, עד כמה זה, כאילו, באמת מרגישים את זה? אני חושב שהסלינג פוינט זה שזה בסטאר וורס. גם, זה גם אלמנט חשוב מאוד. כן. אתה תופתע כמה נתקלתי באנשים בקהילה הזאת שלא ראו אף אחד מהסרטים. זאת אומרת, המשחק מבחינת קהילה מתחלק לשניים. יש לך את האלו שהגיעו פשוט מוואו, ופשוט צועקים על כולם בקאפסלוק. ויש את המעריצים האמיתיים של סטאר וורס שצועקים על אלו שצועקים בקאפסלוק. וזה דו שיח מאוד משעשע. כבר רצה לי להתקל אגב באיזה טרול אחד, שפשוט חפר על כמה שהטרילוגיה החדשה יותר טובה מהטרילוגיה הישנה, ופשוט קטלו אותו. וזה כל כך נהדר, פשוט קוטלו אותו אחד אחרי השני, ואני מצטרפת, כן, וזה, והטרילוגיה הישנה, ופה ושם. ואז אומרים משהו כזה, כן, אתה בטח עדיין בגיל ה-20 שאתה אומר דברים כאלו, ואני כזה, אני כולה ב-19 ואני אוהבת את הטרילוגיה הישנה, אל תזלזלו בגיל האלה. זה יפה שיש קהילה שבה אנשים שאוהבים את סטאר וורס הם בספסל של המקובלים. אני אוהב את זה שמישהו בן 20 הוא כאילו, פפ, אתה צעיר. כן, זה קצת מוזר, כאילו, אתה תספה מה, בני כמה הם 40? זה אני ממש בספק, ואנשים בני 30 משחקים במשחק הזה. נתקלתי באנשים ששחקו בסטאר וורס גלקסי שהיו בגילאי 30-40, אבל הם היו באמת כאילו יחידות סגולה נדירות, זה באמת שזה לא היה כזה, לא יודע. הקטע זה שמתחת לגיל 18 אין באמת דרך לשלם על המשחק הזה, אז לא מוצאים אנשים צעירים שם. אתה תופתע, מגיל 12 אני ישבתי על החשבון של עידן בסטאר וורס גלקסי. כן, זה בדיוק העניין, מגיל 12 אני ישבתי על החשבון שלי בסטאר וורס גלקסי, אז אני שילמתי. אז הדמוגרפיה של המשחק הזה זה אחים שמתלקים על החשבון שלכם. כן, אני מימנתי את ההתמחות שלה. תראי, בוורד אוף וורקראפט, עד כמה שאני יודע, הממוצע גילאים הוא די גבוה. בסך הכל. זה לא אומר שום דבר לגבי האיכות של השחקנים, אבל עד כמה שאני יודע, הממוצע של הגילאים ב-MMORPGs הוא לא נמוך. אני דיברתי על זה לא מזמן, נראה לי אפילו באחד מהפרקים הקודמים דיברנו על זה, ואז שלפנו איזושהי דמוגרפיה זריזה תוך כדי הפרק. קיצר, MMORPGs הם לא בדרך כלל כל כך פופולריים אצל קהל צעיר דווקא. זהו. אוקיי. זה היה קצת על הקהילה. אני רק באמת, כאילו, לא יצא לי לשחק משהו שהוא לא ג'די או סית. לא משהו בכל מקרה, לא יצא לי לשחק משהו שמחזיק משהו אחר חוץ מלייטסייבר. אחת או שתיים. זה כיף לא נורמלי. אני חושב שזה פשע לשחק במשחק הזה עם משהו שאני חושב בדיוק הפוך. זה כאילו, זה כמו ללכת על הדבר הכי קיצ'י. אתה טועה, אתה טועה. אני קיצ'י בטירוף. אבל זה המהות. זה סטאר וורס. סטאר וורס זה לייטסייבר. לייטסייבר זה סטאר וורס. כאילו, פאקינג, למה... רובי לייזר יש לך בכל סטאר טרק, סטאר גלקטיקה, לא יודע, משהו אחר. פאקינג לייטסייבר, זה סטאר וורס. כן, אבל אם אתה לוקח את ג'די יוסיף, אתה מרגיש יותר מדי מיינסטרים, ואז זה מדכא אותך לשחק במשחק. לא באמת. אני חושב שאתה מרגיש יותר מדי מיינסטרים עד השלב שבו אתה עורף למישהו את הראש עם הלייטסייבר שלך, ואז אתה מרגיש... כן. זה מגניב. אוקיי, אז איך המשחק, חוץ מהקהילה? חוץ מהקהילה. העולם הוא רחב מאוד, הוא כמו סטאר וורס גלקסיס, הוא לא עד כדי כך מרגיש עצום כמו סטאר וורס גלקסיס, אבל כשאתה מתחיל לעשות קווסטים ואתה קולט שלוקח לך המון המון זמן ללכת מקווסט אחד לשני, אתה מבין באמת שהעולם ענק. יש המון כוכבים, אני יצא לי היום, אני לפני כמה ערומות השגתי את החללית המגניבה שלי,
היא לא כזאת יפה. יצא לי כבר לעשות Space Missions. היום, בשש בבוקר כשקמתי לעבודה... רגע, מה זה Space Missions? את ממש טסה ויורה בדברים בחלל? כן, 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 כמו ב-Star Wars Galaxies, ב-Jump to Light Speed, אבל זה הרבה יותר מצועצע, זאת אומרת, אני לא זוכרת אם, אני לא יודעת אם אתה זוכר כל כך מה היה... זה לא שב-Star Wars Galaxies, Jump to Light Speed, זה היה כזה מפורט, כאילו, זה גם היה די ארקיידי. זה היה, אבל... אתה לא מטיס את הספינה שלך, קודם כל, זאת אומרת, יש לך איזה דרויד שסו-קולד משתלט בזה, אתה פשוט יורה בדברים. אבל זה מאוד, זה מצועצע, אבל מאוד כיפי, ואתה מקבל גם מלא מסחריות של אקספיריאנס מזה. אז בגדול, זה כאילו, זה המטרה שיש מה זה נועד, זה פשוט בא ופוצץ דברים. אז אתה יכול לעשות את זה או עם לייצר, ואתה עורף לאנשים את הראש, או לפוצץ חלליות. את שתי האופציות אני מאוד אוהבת. העולמות באמת נראים יפים סך הכל. עדיין לא רוצה להשחק קלאסס אחרים, אז אני לא באמת יודעת איך הסיפורים שלהם, אבל so far, באמת שהסיפורים של הג'די והסית הם לא רעים בכלל. יש המון פיצ'רים קטנים, יש alignment בסופו של דבר, שזה קצת מוזר שיש בדארק סייד alignment ובלייט סייד alignment, זה מוזר. כן, אנחנו דיברנו על זה בתקופת הבטא, על זה שאפשר להיות בדארק סייד אבל עם לייט פוינטס. זה, אני ממש לא אוהבת את זה, אבל אוקיי, it's weird. למה זה כאילו, זה כי אתה מתוחכם, אתה... נו, איך קוראים לזה, אתה כזה כאילו משתמש בו, אוהב שלך בשביל... קיצר, אין לך באמת אליג'נס, אתה חסר מורל, אתה יכול להיות גם וגם. זה מוזר, זה פשוט מוזר כי אתה לא ברור, לא אינטואיטיבי, מה נותן לך לייט סייד פוינטס ומה נותן לך דארק סייד פוינטס. כאילו, אם אתה בצד של הרעים ואתה עושה משהו שעוזר להם, אז אתה מקבל לייט סייד פוינטס בגלל שאתה עזרת לצד שלך והציית לחוקים, או שאתה מקבל דארק סייד פוינטס כי אתה עזרת לרעים. וואלה. זה... אני מאוד נהנת מהמשחק. זה כמו שכאילו אני... אז עשינו את זה בזה שאת מאוד נהנת מהמשחק. אבל לא, אבל יש הרבה דברים רעים. רגע, אני רק צריכה לציין, לא משנה כמה תקטע אותי על זה אחר כך. הוא לא כזה מושלם. הוא לא כזה מושלם. למה שאני אקטול אותך על זה שאת אומרת שהמשחק לא מושלם? להפך, אני רוצה את הלכלוך הזה. וזה מה שהופך את צהובון לדן משהו טוב. אני קצת... אני אישית קצת נעלמת בסיידקווסט. יש המון מהם. הם כיפים, הם ממש ממש תורמים למשחק, אבל בסופו של דבר אחרי שאתה מגיע ושומע המון המון חפירות והמון המון שיחות, זה משהו שאני לא עושה בדרך כלל במשחקי מחשב, בגלל זה אני מרגישה כל כך רע שאני עושה את הסקיפ הזה. אז זה הלכלוך בעצם. גם אגב, הספייס מישונס הם היו יכולים הרבה יותר להשקיע, ומשהו שאני לא יודעת אם הוא קשור ספציפית לאנשים ששומעים את הפודקאסט הזה, אני אישית הייתי עושה רולפליי בסטאר וורס גלקסיס, הייתי בתוך גילדה שעושה את זה, אני עכשיו חזרתי לגילדה שמקימו שוב. זה מאוד כאילו לא פרנדלי לרול פליירס, יש לנו יותר מדי צ'אטים, כאילו יש לנו צ'אט של ג'נרל, יש לנו צ'אט אחד לאנשים שנמצאים באותו אזור, עוד גרופ צ'אט ועוד גיל צ'אט, זאת אומרת אם בסטאר וורס גלקסי זה היה לך ממש טאבים כאלו, אז פשוט בסטאר וורס דיולדר פאבליק זה שם תוך אחת גדולה, וזה מטריף, כאילו אנחנו עושים רול פלי וזה, ופתאום פשוט please join my group to do this mission, okay, thanks, בקאפס לוק, וקצת פרס. לא, זה רולפליי, הוא משחק דמות שאומרת קייטנקס ביי, וצועקת את זה. למרות שזה מוזר, כי יש שרתים מיוחדים לרולפליי, ויש שרתים מיוחדים ל-PVP, ויש שרתים מיוחדים ל-PVE, אז אני אומרת, מילא, אתם עושים שרתים לרולפליי, אז יש כאילו טיפה יותר. גם התיבת צ'אט היא מזערית, וזה פשוט בלתי אפשרי לראות דברים, זאת אומרת, כאילו שיחה מבני 5 דקות, הסיכויים שתמצא אותה אחורה, זה יהיה פשוט קטסטרופלי. אתם לא נחמדים בעיניי. שאלה קצת לוגיסטית, כמה זמן את מחכה לפני שאת מצליחה להתחבר אליו? קיו, אתה מדבר על קיו? כן. בוא נראה. בשרתים, אני עכשיו משחקת בשרתים האמריקאים, זה בכלל אני לא מחכה. אבל אולי כי בשרת יחסית לייט. כן, את מתחברת בזמן שכולם הלכו לישון. לא, גם לפני. השרת האירופאי שאנחנו נמצאים בו, שאני וחברים שנמצאים בו, הוא אחד העמוסים. עשינו בחירה טובה, באמת הלכנו לשרת הכי עמוס באירופה. הייתי מחכה בשעות עומס, הייתי יכולה לחכות 20 דקות בכיף. אני חושבת שזה ירד, אבל כבר ל-10 דקות משמעותית. 20 דקות באופן כללי, זה לא כזה נוראי, כאילו שמעתי סיפורים על 7 ו-8 שעות של זמן המתנה. לא, זה רק בהתחלה, אבל ככה זה בקואליציה של משחק. נכון. אין ספק שזה ישתפר פליים, זה עכשיו עומד באמת על רבע שעה, אני כבר יכולה להיות בפנים בכיף.
הלודינג של זה אבל די היסטרי, הוא די ארוך, אבל בסדר זה היה ככה גם בסטאר אורס. כן, אבל המחשב שלך הוא די פדלה גם. לא, אבל גם אנשים אחרים אמרו את זה שיש להם מחשב לא פדלה. רבע שעה קיו? רבע שעה קיו זה נורמלי? כן, במשחק פופולרי כזה, כן, זה נורמלי. במשחק, כן, ל-MMO פופולרי בחודש אחרי שהוא יצא, זה עדיין נשמע הגיוני איכשהו. שזה מאוד מכעיס אותי, זה מאוד מקומם אותי אגב כל העניין הזה, ברגע שכאילו אפשר איזה סעקות, כשהתחלתי שהיה לי איזה חצי שעה 40 דקות קיו, חצי שעה לא 40 דקות. אז בעיניי זה כאילו בליי, מה אתם, כאילו, אנחנו חושבים כסף על המשחק הזה, תנו לנו לשחק בו בזמנים נורמליים. טוב, אז זה Star Wars The Old Republic, משהו אחרון שאת רוצה להגיד לסיום? כן, שהיה לי מאוד מאוד קשה לפתוח את הדמות שלי ברפאבליק, ברגע שהיא חייכה, אני הבנתי שזה פשוט לא המקום שלי. ואז חזרתי חזרה לדמות שלי בסיס והרגתי כמה ילדים חפים מפשע. אוקיי, בסדר. משהו, שאלה מעניינת באמת. כמה שחקנים יש עכשיו שמשחקים את זה? וואו, אני מסתג, מספרו מתי ש... בשעות העומס הם הגיעו ל-350 אלף. אני לא בטוח כמה שחקנים יש בטוטל. כי כאילו תכלס אותי מעניין זה אם הם מכרו מספיק או לא מכרו מספיק, להשקיע במניה שלהם, לא להשקיע במניה שלהם. לא אכפת לי מה שאתם מדברים פה, זה ממש לא מעניין. סתם, אבל באמת זה... איך זה יחסית לוואו? זאת אומרת, יש את ה... כן, יש את הקהילה המדהימה, המדהימה מבחינת מספרים וכמויות, כן? לא דווקא מבחינת איכות. המדהימה והגרנדיוזית של וואו. ועכשיו פתאום יש פה עוד איזה משהו קטן כזה ש... לאט לאט יכול להיות שבשקט בשקט יעקוף אותו. כן? לא? מה אתם חושבים? זה היחידי נראה לי שכן יוכל לעקוף אותו. אנחנו ניסינו כבר לעשות את האימורים האלה לפני, כאילו, אני חושב לפני שהמשחק יצא. צריך בן אדם אמיץ בשביל באמת לאמר אם זה הצליח לעבור את World of Warcraft. אני מאמר שלא, אבל נראה לי שזה הגיע הכי קרוב מכל משחק אחר. אוקיי, כל המשחקים האחרים כזה עלו, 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 ואז צנחו למטה ווואו נשאר אחיד, אז השאלה אם הוא... יש משחקים שאפילו לא עלו, יש משחקים שחודש אחרי שהם יצאו הפכו ל-free to play. כן, אז כאלה ואחרים. אז שוב, השאלה, זה יהיה מספיק, האם העולם מספיק גדול כדי להכיל שני MMORPG גדולים? לא, התפוצץ. אני חושב שכן. התפוצץ. ושעולם מתפותח. One will rule them all. אחד מהם, אישה דעת מי. אני לא בטוח. אבל לא, לא חשוב. הנבואה ניתנה לשוטים, או משהו. או לאגר סנאטר. אז דוטה 2. כן, מה איתו? מי שיחק? כן. לא יודע, מי שיחק בדוטה 2? אנשים פה יודעים לך מה זה דוטה? או להסביר גם על זה? כן, כן, אני סיפרתי להם. זהו, פעם קודמת ששקד איתך, היא סיפרה מה זה דוטה 2, אבל אתה יכול לספר שוב. כן, אני לא יודע עדיין. כל פעם שאני שומע את זה, אני פשוט לא מבין. כן. אז דוטה 2 זה סאב-ג'אנר של RTS, שריוט גיימס שהוציאו את ליג אוף לג'נדס, החליטו לקרוא לג'אנר הזה מובה, שזה מולטיפלייר באטל ארנה, זה המונח הכי אקראי שהם יכלו לזרוק. כן, זה כאילו, מה זה גנרי? כן. זה אפשר להגיד את זה בערך על כל משחק מולטיפלייר שני ש... זהו. אז, אבל ולב נתנו לזה הגדרה הרבה יותר טובה, אקשן RTS. נראה לי הרבה יותר קל לראות מה זה ככה. השאלה אם זה אקשן RTS או שזה אקשן RTT, כי זה טקטיקס ולא סטרטג'י. אוי! אז הדרך הכי טובה להגדיר את המשחק הזה זה כמו פוטבול בלי כדור, וכל הזמן יש תנודה של הקבוצות. כל אחד משחק דמות אחת שהיא שונה במהות מכל הדמויות האחרות שנמצאות על המגרש. והם צריכים, המטרה שלהם זה להרוס את הבסיס של האויב בצד השני של המפה. בדרך הם צריכים לעבור מגדלים ולהרוויח כסף ולקנות אייטמים ולהשתמש ביכולות ולעלות רמות. אז כאילו זה רעיון של לשלב RPG עם RTS בעיקרון. אני חושבת יותר עם טאור דיפנס, okay. כאילו. כן, יש גם טאור דיפנס, אבל לא הרבה, כי אפשר לבנות באמת שום דבר. אז, שניכם, אתה ושקד שיחקתם בבטא שלו בשבועות האחרונים, אני מניח עד ששקד הלכה לאיבוד ב-The Old Republic. אני אפילו הספקתי לגנוב לו מלא הריגות ולעצבן אותו ואת אח שלו. כן, כן, זה לא היה נחמד בדיוק. זה היה נהדר. אז, תראו, לי זה לא אומר כלום. אז מה אתה כן רוצה שנגיד? זהו, League of Legends וזה, אני לא מבין כל כך מה הולך שם.
בתור אנשים שכן מבינים בזה משהו, כמה זה יותר טוב מהדברים שיש היום? מליג אוף לג'נדס ומ... איך קוראים לדם משחק הזה? מדוטה. Heroes of New World. Heroes of New World. הקטע הזה, ליג אוף לג'נדס, הם בחרו, קודם כל יש לך את Heroes of New World שנראה לי יצא ראשון, והקטע שלו הוא אמר, טוב בוא ניקח את דוטה ונעתיק אותו לגמרי, עם שמות אחרים לדמויות. כי דוטה היה מוגבל ל-Warcraft 3, אז הם החליטו שהם רוצים להוציא את זה מהמגבלה הזאת. וליג אוף לג'נד, מה שהוא אמר זה, בוא ניקח את דוטה ונעשה לו ספין-אוף. ונטמטם אותו. אפשר להגיד נטמטם אותו, ואפשר להגיד גם ספין-אוף. לא יודע, כל החברים שלי משחקים בליג אוף לג'נד, אז אם אני אגיד משהו, הם יארגו אותי. לא אמרתי להם שום דבר, לא אמרתי שום דבר רע. בליג אוף לג'נד, סליחה. אוקיי. אז כמה הוא יותר טוב, הוא שונה מאוד מליג אוף לג'נד. יכול להיות שזה נראה אותו דבר לגמרי. למי שמסתכל מלמעלה, כאילו מי שלא מכיר את הז'אנר, אבל הוא שונה לגמרי, כאילו, בצורת משחק ובקצב. אבל זה לא דווקא לרע, אז כאילו, אני הרבה יותר אוהב את הקצב שלו, כל היכולות שם מרגישות שונה... הרבה יותר חזקות מ-League of Legends. מה הרבה יותר? שונה מה? זה כאילו, אם אתה תשים דמות מדוטה ב-League of Legends, זה פשוט יכולה לפרק את הכל שם. כי היכולות מרגישות הרבה יותר OP, הרבה יותר חזקות ועוצמתיות. הבנתי. איך עוד זה שונה בהשוואה ליג אוף לג'נדס? איך עוד זה שונה? כאילו, איך דוטה 2 שונה בהשוואה ליג אוף לג'נדס? שונה בהשוואה ליג אוף לג'נדס שהוא הרבה יותר מלוטש מבחינת איזון, אבל זה כנראה לא מדבר להרבה אנשים יותר מדי, זה יותר מדבר לאנשים כאילו ברמה יותר גבוהה. הוא שונה גם בהרבה דברים קטנים, כאילו הוא שונה שיש אלמנט שונה, כאילו למשל בליג אוף לג'נדס יש אלמנט של להתחבא במין כזה שיח שלא רואים אותך. אז בדוטה האלמנט הזה כאילו אין אותו לגמרי, אבל יש אלמנט שאפשר להרוס את היער, כאילו במפה היא מודולרית פחות או יותר. יש גם קטע שיש חנויות באמצע המפה, אז כאילו בליג אוף לג'נדס אין את זה. אבל שוב, זה שינויים קטנים אבל מהותיים. אז כאילו, יש סיבה, אני, קשה לנחסח את זה במקום מבט של אחד שלא שיחק בז'אנר הזה אף פעם, אבל כאילו, לקהילה הדי מפותחת של ליג אוף לג'נדס מפותחת זה לא הדרך לבטא אותה, היא די קהילת טרולים ואנשים שונאים. לא מפותחת שכלית, כאילו מפותחת מבחינת כמות, אבל לא שכלית. אתה פשוט תוקף פה כל כך הרבה אוכלוסיות. אנחנו כבר תקפנו את קהילת ליג אוף לג'נדס בפרקים קודמים ואנחנו עדיין שרדנו. יפה, כנראה שאנחנו צודקים. באמת? אז טוב, אני יכולה גם לתקוף את הקריאה של דוטה 2. יאללה, פאק ליג אוף לג'נדס. אז אוקיי, אז זה האמת מעולה, כי נניח דוטה 2 זה דבר חדש, זה אנשים שעדיין לא העלבנו. אז לא הספקנו לעצבן אותם. כן, אז אבל הם הספיקו לעצבן אותנו, זה הכי חשוב. אני כתבתי כאילו, פשוט כתבתי נוטס בנוגע לדוטה 2, פשוט כתבתי בכוכבית ענקית, הקהילה עדיין מקללת ברוסית. אין לי מושג מה זה אומר, אני לא זוכרת בכלל למה כתבתי את זה, אבל מסתבר שהיא עדיין מקללת ברוסית. כנראה, כי קללו אותך ברוסית. כנראה. את יודעת שאלה קללות באמת, או ש... לכי תדעי, יש הרבה דברים... לא, אנחנו מכירים כמה אנשים רוסים גם, אז כאילו, זאת אומרת שיודעים רוסית, אז זה עובד. אבל אני יודעת איזה 2-3 קללות ברוסית. ופשוט הם גם לא מגוונים בקללות. אוקיי. ליאור, אתה לא שיחקת Heroes of New World, או שכן? לא שיחקתי, שיחקתי League of Legends. אז זה כאילו מאוד מעניין, אגב, לראות את השחקנים שבאים ל-League of Legends לדוטה ואת השחקנים שבאים מ-Heroes of New World לדוטה. כי אלו שמגיעים מ-Heroes of New World לדוטה, יש כאלו שעדיין, זאת אומרת, מתקשים אם לא שיחקו דוטה אחד של Iceborg המקורי. והאנשים של League of Legends באמת כאילו, הוא הרבה יותר קשה להם לעשות את המעבר, כמו שהם גם חלק ניסו לעשות את המעבר מ-League of Legends ל-Heroes of New World. כן, כשאני נכנסתי למשחק כאילו League of Legends, אז גם זה... חתיכת הר גובה של, נו, שכחתי איך אומרים את זה אפילו, נו, סקלינג לבל, נו. קיצור, זה קשה מאוד מאוד ללמוד ומאוד מאוד צריך להתעמק בזה בשביל להיות חצי טוב, אז כשהרגשתי שאני מספיק טוב בליג אוף לג'נד, אז כאילו, ואז קיבלתי את הבטא של דוטה 2, נכנסתי לזה ואז הבנתי שאני צריך ללמוד את הכל עוד פעם מההתחלה, כי זה שונה לגמרי בפייסינג. זה כאילו, זה הרבה יותר קשה, יש שם הרבה יותר אלמנטים, כאילו, רבדים מאשר בליג אוף לג'נדס. כן, אז ליג אוף לג'נדס די דאמפ דאון מדוטה,
אבל אני לא חושב שזה דווקא דבר רע, אני חושב שזה דבר שדי פתח את הז'אנר לעוד קהלים. כן, אני גם חושב, אני כאילו, מה, זאת אומרת, זה סתם אני אומרת שזה מטמטם אותו, אני מתכוונת יותר שהוא, League of Legends הוא קצב הרבה יותר מהיר, ובדוטה 2, 1, או ב-Hero of the New York, לפי דעתי, אתה משתמש בכמובן מסחריות של טקטיקה ושיתוף פעולה. ואין לי מושג איך זה משתקף באמת ב-League of Legends, כי הפעם משיחקתי, אני רק ראיתי את המשחקים של זה, וראיתי כמה הם מאוד מהירים, ואנחנו עושים אותה, כל צעד שאנחנו עושים, אנחנו שעה מתחבטים אם כן ללכת עליו או לא ללכת עליו. אז זה נחמד לראות איך ש... אם כאילו ולו הביאו למצב ששתי הקהילות מתאזנות למשחק אחד, זה יכול להיות נהדר. זה שהקהילות עדיין דרק, זה משהו אחר לגמרי. אז תהיינו, אם ולו יצליחו לעשות את הדבר הזה, אם ולו יצליחו ליצור קהילה טובה מתוך ה... חרה שנפוץ בעולם של Heroes of New Earth וLeague of Legends. לא. הם לא הצליחו. לא. חבל. כתבתי כאילו אגב. באופן כללי שמה שטוב, זאת אומרת, ודוט השתיים שהוא בסטים, זה כל כך מקל על החיים, זאת אומרת, לחפש משחק, אתה עושה את זה תוך 3 שניות בערך, אתה מזמין את החברים שלך שנמצאים בתוך הסטים לשחק, זה באמת פשוט, בעיניי זה הרבה יותר טוב. לא עוד נאלץ לפתוח אקאונטים למשחק אחד נידח שאף אחד לא מציב. זהו, אני לא באמת. זה לא כזה טריוויאלי שזה בסטים אומר שזה הופך את הכל לקל יותר, קודם כל כי... עד לפני לא הרבה זמן, זה שהמשחק בסטים עדיין בכלל לא ערבות לכך שתצליחי להתחבר ולשחק, כמו שאנחנו מכירים Left 4 Dead 2. וגם אנחנו ראינו משחקים בתוך סטים, למשל פלנסייט שכתבנו עליו בזונו בבלוג, שלמרות שהם נמצאים בתוך סטים, המנגנון חיפוש שרתים והתחברות המשחק שלהם הוא שונה לגמרי, אז את לא יכולה באמת להזמין מישהו מסטים לתוך המשחק שלך. את יכולה רק להיכנס למשחק ואז להגיד לו בתוך המשחק באיזה שרת לחפש אותך. אז זה לא ככה בדוטה 2, אובייסלי, פשוט אתה יכול... אבל זהו, זה משחק של ואלב, אז הגיוני שזה יהיה... כן, בדיוק, אז הכל פתוח בשבילם, והם משתמשים בכל הכלים שהם יכולים בשביל להרוג את שתי המתחרים האחרים. הנה קהילה שלא אהבנו עדיין, ואלב. יש שם דברים שהם בסגנון הקורפ של פורטל 2, מבחינת כל מיני כלים לעודד שיתוף פעולה בין שחקנים, שאני יכול לראות מה שחקן אחר אוהב ודברים כאלה? האמת כן, יש לזה כלים מאוד מאוד חזקים של ריפליי שלא ראיתי בליג אוף לג'נדס שממש מה שאהבתי. שלמשל אם אתה נכנס לריפליי אז יש דיירקטד, שזה מבט במאי כזה, שזה שולח אותך למקומות שיש בהם אקשן. יש מבט שזה פלייר ויו, שאתה יכול לראות בדיוק איפה הוא לוחץ ובדיוק איפה הוא מסתכל, שזה ממש נחמד. וגם יש במשחק עצמו, אתה יכול לצייר על המפה קו שמראה לאן אתה רוצה שהם ילכו. זה ממש ממש נראה לי נחמד. מגניב, זה היה בליג אוף לג'נדס או דוטה או כאלה? לא, בליג אוף לג'נדס רק היה כאילו לשים נקודה מסוימת, כאילו במפה טוב תלך לשם, אבל בדוטה זה כאילו זה, פיתחו את זה הרבה יותר... אז אתה יכול לצייר ציורים בדוטה 2. כן, כבר יצא שציירו איברים מגונים על המפה וכל מיני. כן, אוקיי, זה בדיוק כמו שעבר לי בראש לא רע. והייתה לך הצעת ניסויים אחת. טוב, עוד מה שאתם רוצים להגיד על דוטה? כי פשוט אנחנו מתחילים לדבר על זה הרבה זמן. אני חושב שמג'יק עדיף, למה ששמעתי עכשיו. זה אוקיי, זה לא קשור בכלל, אבל סבבה. לא יודע, מה ששמעתי זה דומה למג'יקה ומג'יק עדיף. מה שיש לי להגיד זה שזה משחק שצריך להתאמץ מאוד מבחינה מחשבתית, אז אל תיכנסו לזה אם אתם רוצים משהו קזואלי. היי, מג'יקה צריך ללחוץ כזה ADDS. כן, אני יודע. זה, ותמיד, אבל זה גם לא משנה מה תעשה, תמיד יש לך את השילוב שהוא הכי טוב, שזה כזה חשמל וקרח ומשהו, לא יודע מה. חשמל ישר, כן. מה שהפכיר אותי זה לא המאמץ המחשבתי, אלא העובדה שכשאני אכנס לזה אני אהיה ניוב, ואני אהיה ניוב במשך כמה שבועות אחרי שנתחיל לשחק בזה. כן. והסיפורים על הקהילה המרנינה של המשחק לא בדיוק משכנעים אותי להתאמן כדי להתגבר על זה. וואו. התשובה לדבר הזה זה לשחק עם חברים, כמו התשובה בכל דבר. עידן, בוא נתחיל לשחק ביחד, ואז יהיה ניובים ביחד, וכשיצחקו עלינו נוכל להתחבק. תשמע, אני מנסה לארגן עם דקל, אגב משחקים ביחד, אני מנסה לארגן איתו משחק ביחד ב-Red Alert 3. אני כל כך אכסח לכם את התחת. אנחנו מנסים לעשות את זה מאז שיצא Red Alert 3. אז כאילו, תסיק בעצמך עד כמה, מה הסיכוי שזה יקרה. אם זה לא פורטל 2, אני לא מצליח. אהה, הבנתי אותך. כן. אתם רוצים שאני אספר במה אני שיחקתי? לא. טוב, אם אתה חייב. טוב, בסדר. אני אעשה את זה בכל זאת, כי זה... הפודקאסט שלי או משהו. עזוב מה שיחקת, איפה שיחקת?
או, בכל מקום. בכל מקום. העניין הוא כזה. לפני שנתיים, קצת פחות, לא, שנתיים, יצא משחק שנקרא פאזל קווסט 2 לאקסבוקס לייב ארקייד. פאזל קווסט זה ג'ם מאצ'ינג סטייל ביג'ולד RPG. זה מה שקורה זה שאתם רואים שם איזה שהיא מפלצת ואתם נכנסים לקרביטה. קרביטה זה מעין לוח כזה של מאץ' פרי כמו ביג'ולד. שמה שקורה אתם יכולים לעשות שם כמה דברים. קודם כל יש יהלומים, יש כאילו יהלומים בצורה של גולגולות, שאם אתם עושים רצף של שלושה כאלה אז זה פשוט גורם נזק ל-HP של המפלצת שמולכם. חוץ מזה יש לכם קסמים, כל קסם דורש מנה, יש יהלומים מחמישה צבעים על הלוח, וכל צירוף של שלושה יהלומים אז נותן לכם מנה מצבע מסוים שאתם יכולים להשתמש בזה כדי להטיל קסמים. חלק מהקסמים גורמים נזק למפלצת שמולכם, חלק משנים באיזושהי צורת הלוח בתקווה בשביל שתוכלו לגרום נזק למפלצת שמולכם. זה רעיון די פשוט בסך הכל, אבל הוא משלב את המכניקה המאוד מאוד ממכרת של משחקי hack and slash עם המכניקה המאוד מאוד ממכרת של ביג'ולד. כשזה יצא לאקסבוקס לייב ארקייד, אני בגלל שבכל זאת יש בי מעט היכרות עם עצמי, נקרא לזה ככה, לא נגעתי בזה. אני ראיתי תמונות מהמשחק, אמרתי, זה נראה נחמד, אולי אני אנסה את זה מתישהו, לא בעשור הקרוב כנראה, זה יהיה מסוכן, אסור לשחק בזה. הבעיה איתו זה שהוא יצא לאנדרואיד. לאנדרואיד הסטנדרטים שלי של מה אני מוריד הרבה יותר נמוכים, כי כאילו קשה יותר, יש פחות משחקים על האנדרואיד שמעסיקים אותי מאשר על האקסבוקס שלי. אז אני ראיתי אותו, הוא בחינם לאנדרואיד, מה שיותר גרוע, שהופך את כל הסיפור הזה להרבה יותר גרוע. צריך לשלם $2 בשביל לפתוח את המשחק עבור כל סוג דמות החל משלב מסוים שלו, אבל ההורדה הראשונית היא בחינם. הורדתי אותו והתחלתי לשחק בו, ומכאן זה כבר די משהו ידוע מראש. בואו נגיד רק שאחרי כמה שעות של משחק על אנדרואיד, הלכתי וקניתי אותו גם באקסבוקס בנוסף לזה, כי הזמני תהנה קצת עצבנו אותי. ובימים האחרונים אני פחות או יותר משחק בפאזל קווסט. זהו. זה פשוט מדהים כמה, ובאמת, אני ניסיתי לא לגרום לזה להישמע ככה. אבל אם אתה תריץ את זה שוב, אתה פשוט מדבר על סמים. באמת. כאילו, כל שלב ושלב. אני בהתחלה לקחתי את זה בחינם, ואז אני לא ידעתי, ולקחתי עוד קצת, ואז בשום שלב הורדתי את זה. ברור לחלוטין, כל הקטע של לעשות את זה בשירותים, וזה... כן, ובימים האחרונים אני פשוט רק משחק בפאזל קווסט. זה כל מה שאני עושה. שמעתי שגלית הגישה בקשה לגירושים בעקבות התהליך הזה. אני לא יודע בקשה לגירושים, אבל היא למשל לא משחקת בפאזל קווסט, כי מבין שנינו היא חכמה יותר, והיא יודעת לא לשחק בפאזל קווסט. will work for man. אתה בבית ספר להגיד no to puzzle quest. זה פשוט כל כך יושב. כי באמת, תחשוב, המכניקות האלה משתלבות בצורה כל כך מוצלחת ביחד. גם הקטע של, קודם כל, הקסמים במהלך הקרב נותנים לכם פתח להרבה טקטיקות שונות שאתם יכולים להשתמש בהם. נניח, אני משחק דמות אחת על האקסבוקס ואחת על האנדרואיד. כל אחת מהן משתמשת בטקטיקות שונות לחלוטין בזמן הקרב בשביל לנצח את היריב. הדמות שיש לי על האנדרואיד היא סורסרס, היא מנסה, היא משנה, ממקמת כל מיני יהלומים מהלוח בצורה אסטרטגית כדי ליצור, לעשות הרבה תורות ברצף לפני שהריב בכלל מספיק להגיב, ואז אתה טוען את הכוח שלה ומשחררת איזה קסם חזק בבת אחת. הדמות שלי על האקסבוקס, אסאסין, משתמשת בשילובים תמיד של שני קסמים בשביל להפוך את כל היהלומים מהלוח לצבע מסוים, ואז כשהיא הופכת היהלומים לצבע אז זה גורם נזק ליריב, משהו כזה. זה פשוט מודות לשחק בצורה מאוד שונה בכל, עם כל סוג של דמות. בנוסף לדבר הזה, אז יש את כל האלמנטים הממקרים במשחקי hack and slash, כשאתה לאט לאט משפרים את החפצים שלכם ולאט לאט משפרים את הכלי נשק שלכם, ואתם יכולים לבחור איזה מתוכם אתם לוקחים אתכם לשדה הקרב, הוא פשוט כל דבר ממנו עשוי כמו משחק של פופקאפ, במטרה לגרום לכם לשחק בו כמה שיותר זמן, בלי יכולת לעצור. משחקים של פופקאפ זה דבר מאוד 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 טוב. כאילו זה... זה נכון, וגם פאזל קווסט הוא משחק מאוד מאוד טוב, פשוט קוקאין טהור. זהו. במילותיו של אבישי. גם במילים שלי. סתם, כי פשוט צוחקים על זה, אתה יודע, זה כמו סמים, זה ממכר, זה, אבל באמת, התיאור שאתה פשוט אמרת, אני ניסיתי לא לחשוב לכיוון הזה, כי זה פשוט כיוון כל כך טריוויאלי, אבל פשוט תיארת, כאילו תוציא את המילה פאזל קווסט, וזה סמים. מדהים. אין לי ספק שאם היה שם, אין לאנדרואיד שלי,
אם היית, אם היה שם את אין אנדרואיד שלי, אתה היית מוצא אותי זרוק בתעלה אחרי שלא התקלחתי שבועיים ולא אכלתי שבוע באיזשהו מקום. אני כן עשיתי הפסקה קטנה מפאזל קווסט בשביל לשחק, יצא דמו של משחק שנקרא איימי. זה משחק, זה משחק זומבים תכלס, שיצא לאקסבוקס לייב ארקייד ולפי-אס-אן, שאתם משחקים בו איזה מישהי ששומרת על איימי, ילדה אוטיסטית קטנה. אה, זה תמיד מפחיד. זה תמיד, כאילו זה משחק מוזר, מצד אחד אתם צריכים לשמור על הילדה, מצד שני הזומבים פוחדים ממנה, מצד שלישי הדמות שאתם משחקים נגועה בנגיף של הזומבים, ולאט את הופכת לזומבית תוך כדי המשחק, ואתם יכולים להשתמש בזה כי זה עוזר לכם בכל הדרכים, אבל מצד שני אתם צריכים לדאוג בכל זאת לקחת חיסונים פעם בכמה זמן כדי לא להפוך לזומבי all the way. מצאו חיסון לזומבים? יש חיסון נגד זומבים, כן. זה משחק שהרעיון נשאר שלו... נשאר לצל הבריאות. הרעיון שלו נשמע מעניין, אבל הוא קיבל ביורו גיימר ביקורת שנתנה לו 2 מתוך 10. הביקורות האלה לא שוות כלום, זה כאילו, זה בתכלס, אתה צריך לשאול את עצמך, האם אני אהנה מזה או לא, וזהו. זה נכון, אבל זה היה סימן ראשון. מה שקרה זה שלמרות הביקורת אני חשבתי, למרות שבדרך כלל אני מסכים עם הטעם של יורו גיימר, אני ניסיתי את המשחק הזה בכל מקרה, וזה הטרייל הראשון אי פעם, שלא סיימתי אפילו חצי ממנו דעתי, לפני שמחקתי אותו מהאקסבוקס. הוא מזעזע... כמעט בכל בחינה שקיימת. זהו, כאילו, גם מבחינה טכנית, גם מבחינת העיצוב של השלבים, גם מבחינת העיצוב של הדמויות, אין בו שום דבר שנתן לי טיפה תמריץ לשחק. נחמד. בשר הכל נשמע משחק טוב. כן. זהו, דווקא הפרמיס שלו מאוד מקורי, אבל שאתה חלק מהזומים, וילדה אוטיסטית ושטויות כאלה. אבל כן, זה בשר. תראה, הקטע זה... חלק מעניין זה העיצוב של הדמויות, הם נראות כל כך רע, וגם תווי פנים שלהם עשויים כל כך רע, שאתה כאילו פשוט מסתכל על הפרצוף של הילדה הקטנה הזאת, שאתה אמור לשמור עליה כל המשחק, והיא מפחידה אותך הרבה יותר מהזומבים. אז... נו, אמרתי, ילדים אוטיסטים זה מפחיד, נו, אין שום ספק. כן, ועוד הכינו אותה עם... לדמות שיש את המבט המת הזה בעיניים, זה פשוט, אני לא יכול... נטשתי אותו מאוד מהר. חדשות? יאללה, חדשות. רגע, אבל אני שיחקתי... נכון, יש גם את אבישי. אבישי, במה שיחקת בשבועיים האחרונים? בטמן. איזה בטמן? בטמן. ארקהם. איזה ארקהם? אסיילום. יפה, אנחנו דיברנו עליו כבר לפני שנתיים. אז, חדשות. כן. אני אדלג על רוב החדשות של סטאר וורס דה אולד רפאבליק, כי דיברנו עליו הרבה. אני אגיד רק את הדבר הזה, שחקנים ששיחקו בסטאר וורס דה אולד רפאבליק חטפו בן, כי הם רקדו באזורים שלא מיועדים לכך. מה? יש באג. היה בג, תקנו אותו מאז. עם בגדים, בלי בגדים, מה הסיפור? אתה יודע, וואו, אתה כל כך צריך לשים עכשיו, יש לי Electric Six, שיר שקוראים לו Improper Dancing in the Street. אתה פשוט חייב לשים אותו עכשיו. סבבה. שכאילו בעריכה. סבבה. באמת חפש. התשובה שלי לזה זה אולי, אם אני אזכור. העניין הוא כזה, היה איזשהו בג בסטאר וורס דה אולד רפאבליק, שבמהלך קרב, אם... איזושהי דמות מנסה לתקוף אתכם ואתם רוקדים, אז היא מאבדת את ההתקפה באמצע, ההתקפה מתבטלת, ואז היא מנסה לתקוף אתכם שוב, ואם אתם ממשיכים לרקוד אז ההתקפה שוב מתבטלת. בקיצור, זה גרם לאנשים לסיים קווסטים בדרגה הרבה יותר גבוהה ממה מהדרגה שלהם, פשוט כי הם רקדו. כן, האהבה תנצח הכל. וואו, זה נהדר. כן. גם קווסטים שהם לא ברמה. יש כאן איזשהו מסר, אני בטוח. אבל שחקנים שניצלו את הבאג הזה יותר מדי חטפו בן פשוט. אז זה המסר, אל תרקוד איפה שלא צריך. כשאמרת את הידיעה הזאת, אני פשוט חזרתי אחורה על זה שכאילו אני ואישי פשוט רקדנו באמצע קנטינה על השולחנות, ופשוט תהינו כמה מהר אנשים הגיבו לנו בצורה מוזרה. רגע, את מדברת על המשחק, נכון? אגב, גם. אוקיי. כן, גם. אוקיי, אז זה לגבי סטאר וורס דה אולד רפאבליק. משהו אחר לגמרי, שלא קשור לסטאר וורס דה אולד רפאבליק. מישהו שיחק בדארק סולס? אח שלי שיחק בדימון סולס ואני שמעתי אותו צורח מדי פעם. אוקיי.
זה נשמע הגיוני. כן. כאילו, רוב האנשים שיחקו בדימון סולס. זה מתחבר עם הביקורת. אתה רוצה לחיות באיזשהו שלב. כן. הוא שחק בזה, על מה הוא שחק בזה אגב? פלייסטיישן 3. העניין הוא כזה, המפיצים של דארק סולס, הסיקול שלו, שלפי השמועות הוא קשה בצורה מזעזעת לא פחות מדימון סולס, הם כתבו באיזשהו פורום שהסיבה שאין את דארק סולס לפיסי זה בגלל שאין, שהם חושבים שלא יהיה לזה ביקוש, ואז בתגובה לזה פשוט פתחו עצומה באינטרנט של אנשים שרוצים שדארק סולס יצא לפיסי, והם הגיעו כבר ל-75,000 חתימות, והבוסים בנמקו ראו אותה, ואשכרה התייחסו לזה באיזושהי צורה, כאילו לא יודע, הכירו בקיומה. אמרו שיכול להיות שאולי באיזושהי דרך זה ישפיע על הדעה של אנשים בנמקו, ויפתחו גרסת PC למשחק. אני באמת שאני לא מבין את ה... את החברות האלה שצריך לשכנע אותם להרוויח כסף. צריך ממש כאילו לדחוף להם לפה, קחו את הכסף שלי, הנה אני רוצה לתת לכם כסף. האם אתם תהיו נחמדים מספיק כדי לקחת ממני כסף? אז הסיפור זה עם אלן וייק, שגם אמרו שהסיבה שלא רוצה אלן וייק ל-PC, זה בגלל שלא יהיה לו מספיק ביקוש כדי לחסות על ההשקעה. כן, הקטע זה שמה שצריך, שהם חושבים שזה לא יצליח בגלל הפיראטיות, כי חושבים שהם רואים PC, אז ישר הם רואים את ה-PC שטל בים עם דגל פיראטים. הם כבר צריכים להבין שזה לא עובד ככה. כאילו, לא יודע, אני יכול להסתכל עכשיו על הסטטיסטיקות של כמה אנשים משחקים בסקיירים כרגע, משהו כמו חודשיים אחרי שהמשחק יצא, בשביל להבין, כאילו, בשביל להבהיר עד כמה זה לא עובד ככה. כן, ב-PC גם יש הרבה יותר מקום כאילו למכור את זה בעתיד. באקסבוקס יש לזה חיי מדף, אם זה בקופסה, אבל ב-PC יש לזה הפצה דיגיטלית וזה יכול לעשות מכירות למשך השנים. ערך המכירות המטורפות של סטים. 100,000 אגב. 100,000? וואו. כרגע, 100,000. סתם כאילו בשנייה הספציפית הזאת, כן, זה באופן כללי יש מקרים, זה דולה ויורד, זה לא השיא שלו. זה טיפשי שצריך לעשות עבודה כל כך קשה בשביל לשכנע אנשים להפיץ את זה לפיסי, אבל זה יפה שהם מצליחים באיזושהי צורה. כן, זה מאוד מאוד נחמד, אבל רגע, הקטע זה שאם מכאן הם אומרים שהם לא מפיקים משחק, הם יוצאים דושים רציניים. נכון. אבל נראה, לי אישית לא אכפת, לא חתמתי על העצומה הזאת, כי אני לא חושב שאני אשחק בדארק סולס אי פעם, אני לא מזוכיסט מספיק בשביל לשחק בו או בדימון סולס. אבל זה עדיין יהיה נחמד אם חברות יתעוררו קצת מהקטע הזה של הם לא מוצאות משחקים לפיסי, כי בטח אין איזה ביקוש. כן, זה יהיה מאוד מאוד נחמד. יהיה נחמד בצורה אקדמית כזאת, כאילו, אתה יודע, לא... כן, זה יהיה נחמד לדורות הבאים של משחקי הפיסי. כן. עוד דברים. היה את ארוחת CES עכשיו, קונסומר אלקטרוניק שואו, היו בה הרבה דברים לא מעניינים, ומייקרוסופט הכריזו בו באופן רשמי להוציא קינקט לווינדוס. למה? הם הכריזו על זה מזמן, לא? הם הכריזו מזמן שהם הולכים לעשות את זה, אבל עכשיו יש מחיר, הוא יעלה $250. וואו. שזה $100 יותר מהקינקט לאקסבוקס. בתמורה לזה תקבלו משהו שנראה ממש כמו קינקט, באותו גודל גם כמו קינקט, שזה עלולה להיות בעיה. ושהחידוש המשמעותי היחיד שלו יהיה מצב קרוב, כאילו שהוא יוכל להתפקס גם על דברים שנמצאים במרחק של חצי מטר מהמסך. כן, הקטע זה שהבנתי שזה לא בשבילך ולא בשבילי, זה בשביל אנשים בצוותי פיתוח שרוצים לפתח אפליקציות, ואז אחר כך הם יעשו את זה במחיר כמו הקינקט הרגיל של לצרכן הפשוט. כי כרגע אין טעם לבן אדם פרטי לקנות את זה. זה נראה לי מוזר קצת, כאילו, כי הקטע עם אפליקציות שיצאו לקינקט, הם אמרו שזה עולה $250, כי בניגוד לקינקט לאקסבוקס, הם לא מסבסדים את זה בעזרת משחקים. אבל זה הפוך על הפוך, כי אם הם רוצים שמפתחים יקרו את זה, אז אם כבר הם צריכים לתת את זה חינם למפתחים, כדי שיפתחו את זה, ואז יהיה הרבה אפליקציות לקהל, זאת אומרת, זה... הם מפגרים, זה כואב לי בראש. למה? זה לא רק שצריך שזה יהיה בחינם למפתחים, היכול של המפתחים זה יגיע בעלויות נמוכות יותר, ויש איזה בדרך כלל כל מיני סיפורים, ההסכמים אחרי development kits הם קצת אחרים. שלא דבר על זה שכל, נראה לי שכל מפתח שפוי בדעתו יעדיף לקנות קינקט ב-$150, ועל זה ישתמש ב-SDK לווינדוס שהם כבר הוציאו, כאילו שהוא יפתח על קינקט של אקסבוקס, ולא על קינקט ה-PC. כן, אבל מצב קרוב, אתה יודע. כן, אני לא יודע. משחק פיצוץ חדש. זה הביצינים, זה הביצינים. אני לא יודע, אני מבין את מה שהם אומרים שהם...
לא מרוויחים כסף על, כאילו, על, על, על אפליקציות שימכרו לפי-סי, שמשתמשות בקינקט, כן. הם לא הרוויחו כסף בניגוד לאפליקציות שנמכרות לאקסבוקס. אז אני מבין את זה, אבל לקנות ב-$250 משהו שאני לא רואה איך הוא יותר טוב מוובקאם. זהו, אין מצב, כאילו, אין מצב קצת יותר בעולם, טובה. אין מצב בעולם שהמחיר של החומרה כל כך, כל כך גבוה, אין מצב. כאילו ב-$150 זה לא חשוב עם מחיר של החומרה כל כך גבוה, מה אפשר לעשות עם זה שאי אפשר לעשות עם וובקאם? כרגע עדיין אין כלום, כאילו. הגדולה של הקינג זה שהוא מצלמה קצת ממדית בניגוד לוובקאם, אבל כמה מזה, כמה העומק הזה משנה כשאתה במרחק של 50 סנטימטר מהמצלמה? כן. קח שני וובקאמים ותוכנה וכאילו, באמת שאני לא מבין איך הם יכולים, כי הרי מה שהם אומרים פה זה שהמחיר ייצור של הקינקט הוא $150. כי כביכול זה מסובסד, סליחה, מעל 150. אבל הם לא אומרים את זה, זהו. כביכול זה מסובסד. כי אומרים, הם אומרים עכשיו אנחנו לא מסבסדים, אז זה 250. אז זה אומר ש-150 זה מסובסד. זאת אומרת ש-150 זה מתחת למחיר ייצור. באיזה פאקינג מפעל במאדים הם מכינים את זה שזה עולה $150 פאקינג מצלמה. זה לא עובד ככה, אבל זה לא עובד ככה. אבישי, שיעור ראשון בכלכלה. מחיר של מוצר נקבע לפי המחיר שאנשים מוכנים לשלם, לא לפי המחיר שעולה לייצר את זה, אף פעם. זה עולה $150 כי הם יכולים למכור את זה ב-$150. זה נכון, אבל הם דיברו עכשיו על סבסוד, מוסיף... סבסוד זה, זה משהו אחר. זה מוסיף כאן איזושהי בעתיות שאתה מבין, אז אוקיי, הם חושבים שהם גם מסוגלים למכור את זה ב-$250. אז כאילו, אז למה מכרו את זה לאקסבוקס מלכתחילה ב-$150? כי הם לא היו בשיעור לכלכלה? הם מייקרוסופט מבינים בכלכלה יותר ממני. ברור לי שיש כאן משקל שוב של כמה כסף הם מרוויחים מהמשחקים שנמכרים. זה עדיין נראה לי מוזר. עדיין נראה לי מוזר שהם מצפים שאנשים יקנו ב-$250 משהו שוובקאם מתוחכם לפי-סי. אז הם יגידו, אוקיי, לאקסבוקס משתמשים בזה הרבה לזיהוי קולי, אומרים כי יש איזה שבב של זיהוי קולי שמצליח להתגבר על המגבלות חומרה של האקסבוקס ולעשות זיהוי קולי טוב על האקסבוקס. סבבה, לפי-סי אין את המגבלות חומרה האלה, הוא לא צריך את השבב זיהוי קולי של הקינקט, אפשר לעשות אמולציה בתוכנה של הדבר הזה. אני לא מבין. אני פשוט לא מבין למה זה, כאילו, למה שאנשים יקנו את זה. אולי פשוט כל היועצים שלהם נכנסו לשירותים לשחק פאזלס קווסט ומאז נעלמו עקבותיהם. זה כנראה מה שקרה. לשחק אולי. לשחק פאזל קווסט, כן, זה מה שהם עושים שם בשירות. אל תלך לשם, אבישי. מה אני אעשה? זה לדעתי זה שם קוד חדש לכן. אחרי הרצח אופי שעשינו לו, מישהו מכם זה מעניין אותו טיפה לקנות קינקט לפי-סי? כרגע לא, בעתיד נראה לי יהיה לזה טיפה יותר שימושים. זהו, יום יבוא ובאמת יהיה ממשק לפי-סי, שלא כאילו, שלא קשור בכלל לכפתורים, ולא קשור בכלל לכלום, למגע אפילו, כי באמת הקינקט יוכל לעשות את זה. אבל כן, יום יבוא זה כבר הרבה זמן ככה. אני היחידה שחושבת שזה פשוט מוציא חלק ענק מהכיף, כאילו. מה, לא לגעת בכפתורים? אני לא יודע, זה די כיף. זה די כיף לגעת במסך מגע ושיעזוזו דברים. אבל כאילו, לא בתור גיימר, לא. או שכן, אני לא יודעת. לא בתור גיימר, סבבה. האמת, גם לא בתור מתכנת וגם לא בתור כתב ולא בתור כמעט שום תוכנה שאני משתמש בה. אבל לערוך וידאו יהיה ממש מגניב עם קינקט. כן. כן, זה יחד. לא רואה את זה כל כך. עזבו לערוך וידאו, אם את הפרק הזה הייתי יכול לערוך עם קינקט, עריכת אודיו, אם הייתי את הפרק הזה יכול לערוך עם קינקט, זה יהיה מגניב. אתם יודעים מה עכשיו כן בא לקנות זה $250? עידן זרמן בא מהעתיד והוריד לך עכשיו קפת שטות על מה שאמרת, כי הוא אומר לא זה לא, סתם. אם עידן זרמן יבוא מהעתיד והביא לי קפת שטות ולא פשוט המספרים הזוכים בשבוע בבלוטו, אז אני נותן לו קפה, עם כל הכבוד. קיצר, האמת, אני הצלחתי לסקר את עצמי בקטע הזה. שתהיה תוכנה של עריכת סאונד עם קינקט, אני אתחיל לבחון את הנושא. ואפילו אז אני כנראה אקנה את הקינקט לאקסבוקס ב-$150 עם ה-SDK של Windows. אני מאמין, בגלל שזה קינקט ויש לזה כבר שם, אז אנשים הרבה יותר ייכנסו בזה ויוציאו לזה דברים נפלאים. אני מקווה לפחות. יש לזה כבר דברים שרצים על ה-PC, שפשוט עשו אותם עם ה-SDK של Windows, בגלל זה זה חלק מה שהופך את זה למוזר. כן, מייקרוסופט רוצים לרכוב על זה ולהשיג עוד בוכטות. כנראה. שנסיים בהתאבדויות? מה? מה? איך? התאבדויות של אנשים אחרים, לא שלנו. הרבה יותר טוב! ידיעה אחרונה. כן. יש... אני כאילו...
פחות מעניין אותי הידיעה עצמה ויותר להמליץ על משהו שקשור אליה קצת. יש איזשהו מפעל שנקרא פוקסקון, מפעל בסין, מפעל עצום בגודלו, עובדים שם 440 אלף עובדים. וואו. תריצו את המספר הזה, כן, זה בראש שלכם. זה מצחיק לי, כי תמיד אמרו כזה, זה משהו שכשבאו מרוסיה, כל החבר'ה האלה שהפרופסורים וזה, אז הם הגיעו לפה ופתאום הם עובדים במפעל של 400 איש, וזה מפעל גדול, והם ברוסיה היו, מה זה מפעל קטן ברוסיה, זה היה 4,000 איש, וכאילו, 440 אלה. זה, אני שמעתי איזשהו קטע שמדברים על איזה קטע עוד שמדברים על המפעל הזה, עוד שנייה אני אגיד במה מדובר בדיוק, שהוא אומר, הבאדם שסיפר את זה אמר שהיה לו קשה לדמיין את המספר הזה, אז בשביל לנסות לדמיין את זה אמרו לו כל מיני מספרים אחרים, אמרו למשל, תחשוב שיש בבניין הזה 20 קפיטריות שכל אחת יכולה להכיל 10,000 איש. וואו. כלומר, אתה צריך לדמיין קפיטריה שמכילה 10,000 איש בשביל בכלל להתחיל לדמיין את המספר הזה. זה אצטדיון, כאילו, זה לא... טוב. בקיצור, אז במפעל הזה מייצרים את רוב המכשירים האלקטרונים שאנחנו עובדים איתם. אייפונים, אנדרואידים, אקסבוקסים, פלייסטיישנים, שזה מה שרלוונטי בשבילנו. והסיפור מאחורי הדבר הזה זה שכל מיני עובדים במפעל הזה, שאחראים ספציפית על הייצור של אקסבוקסים, אימו שאו שיתנו להם העלאה, או שהם מתפטרים. ואז מייקרוסופט אמרו להם, לא בהכרח מייקרוסופט, המנהלי כוח עבודה שאמרו להם, טוב, סבבה, תתפטרו, נשלם לכם פיצויים, אנחנו לא נותנים לכם העלה. כי זה כל כך הרבה עובדים, אתה נותן העלה לאחד, אתה יודע. זה המון עובדים. זה המון כסף. אז הרבה מהם באמת התפטרו, ולא שילמו להם פיצויים, ועכשיו הם מאיימים להתאבד. בוגר מאוד. זה לא סיפור, תראה, המצב שלהם, התנאי העבודה שם הם לא בדיוק הדבר הכי קל בעולם. הסיפור בפני עצמו הוא לא כזה סיפור מעניין ובטח שלא מאוד קשור לגיימינג. הסיבה היחידה שאני מזכיר אותו זה כי יש תוכנית רדיו אמריקאית שאפשר להוריד אותה גם בתור פודקאסט שנקרא This American Life, שכל שבוע מביאים סיפורים אחרים מרחבי ארצות הברית, כל מיני סיפורים מעניינים, שהקדישו פרק שלם לעובדים בפוקסקון, למפעל הזה ולסיפור מאחוריו ולעובדים שעובדים שם, ואני אשים לינק בשואו נוטס. מאוד מאוד מומלץ לכל מי שטיפה מחובר לעולם להקשיב לפרק הזה, זה פרק של שעה. מי רוצה לשמוע פודקאסט באורך שעה? כן, קונספט מהפכני. אבל הוא באנגלית, בניגוד אלינו. זה טיפה גורם לכם... טיפה גורם לכם להבין מאיפה הדברים שאתם משתמשים בהם בכל יום מגיעים, וכאילו זה קצת פותח את המוח, טיפה. ומאוד מאוד מומלץ בחום הדבר הזה. עכשיו, כאילו, זה ברור שעידן נלחם בהתמכרותו לסמים על ידי זה שהוא מנסה לשלם עליהם, וזה שהוא מחליט לעבוד בסוואטשופ, אז הוא מנסה לברר איפה הכי כדאי לו לעבוד. אני חשבתי על הקטע הזה, אבל את יודעת כמה פאזל קווסט אני אוכל לשחק בטיסה לסין? אז כאילו, לא כדאי שאני אעשה את זה. אתה נוראי. כן. לא נראה לי שמותר לעלות פאזל קווסט למטוס. מותר. ווינג ווינג. נראה לי שהחבר'ה בשדה תעופה אולי יתפסו אותך משחק קצת פאזל קווסט. טוב, נראה לי שהוא will call it a night. אם עדיין לא יפנו אתכם בכל הדיבורים האלה על The Old Republic ומפעלים בסין, אם לא יפנו אתכם, אז אפשר להשיג אותנו בבלוג שלנו, בגיימפד.co.il, או בדף שלנו בפייסבוק, facebook.com/gamepad.co.il, או בטוויטר, twitter.com/gamepad.co.il, בלי נקודות. זהו. נראה לי שיפת אותם. עכשיו אני יפתי אותם, כן. זהו, תודה לשקד וליאור, שהתארחתם אצלנו. בבקשה. תודה לאבישי על זה שאתה טורח להופיע להקלטות מדי פעם. אוי, נו, אוי, בסדר, בוח. כואב לי קצת בגף. וזהו, לילה טוב לכולם. עכשיו, עידן, אני הולך לראות אם אני יכול לשחק פאזל בפאזל.